שנה חדשה, חוויות חדשות. יס, שמחה להציג סדרת הערוצים החדשה. עכשיו, כל ערוצי הבית המובילים של יס עוברים דירה לסדרה חגיגית אחת, כדי שיהיה לכם הרבה יותר קל ונוח למצוא בדיוק את מה שאתם אוהבים. שוב, אומייגאד! אז תכירו את הבית החדש שלכם. ערוצי הסרטים והסדרות הטובים בישראל משתדרגים. עם יותר סרטים ביום, יותר שוברי קופות, יותר סדרות ועונות חדשות, ופחות שידורים חוזרים. Yes Movies Drama באפיק 1, Yes Movies Action באפיק 2, Yes Movies Comedy ב-3, Yes ישראלי ב-4, Yes Drama ב-5, Yes Action ב-6, Yes Comedy ב-7. ערוץ הדוקו המוביל בישראל, Yes Doco, נשאר בבית באפיק 8. אפשר להודות, אני מעריצה. ערוץ יס 5 הופך ל-Yes Movies Kids ומדלג להפיק 87 יחד עם שאר ערוצי הילדים האהובים. וזה לא הכל. Yes VOD גדל, מתחדש ומשתדרג עם הרבה יותר סרטים וסדרות מכל מקום אחר. What's amazing? Wonderful. Fantastic. סדרת הערוצים החדשה, VOD עדכני ועשיר, עכשיו. רק ב-Yes.